שלום, אז זה הבית שלי. החסרונות לגור בבניין שלי, כמו שאתם רואים, הוא מאוד ישן, משנת 1970 נראה לי. הנה יש פה גן, אז לפעמים יש רעש ופארק שעשועים. שבשבת יש פה הרבה אנשים וזה קצת מפריע, כל הרעש. חסרונות בבניין שלי זה גם שבגלל שהוא ישן, אז יש נזק מבני, ומי יודע, אולי הוא יתפרק מתישהו. הוא היה מיועד להריסה, אבל כרגע החברה שרצתה להרוס אותו, לא יודע, בסוף לא הרסה אותו בשביל לבנות בניין חדש, אז בינתיים, לא יודע, מחכים. ויש בעיות תמיד בביוב, יש בעיות בחשמל, יש בעיות בכל דבר, גם בגז, במים, כאילו תכלס כל דבר. ועוד בעיה אחת, שאין בו מרחב מוגן. בבניין הראשון שראיתי לכם אין מרחב מוגן, וכרגע אני הולך לשכונה להראות את המרחב המוגן, איפה הוא נמצא, שכמובן כמו שאתם רואים אני הולך כבר דקה וחצי, וזה בלתי אפשרי להגיע למרחב המוגן בזמן שנקוב שצריך להגיע בעיר שלי. אני גר בבאר שבע, אז בגלל שזה כל כך רחוק אני פשוט נכנס לחדר מדרגות, וכמובן שזה מסוכן, אז זה גם חיסרון. המצב הביטחוני שאין לך מרחב מוגן. הנה אתם רואים, פה יש מגרש שם אנשים, לא בא לי כל כך לצלם. זה גם יתרון שיש פה מגרש לא רחוק, ואני תמיד משחק פה כדורגל, כדורסל, כמו שאתם רואים. לא בא לי לצלם אנשים. עוד מעט אני מגיע למקלט להראות לכם. חיסרון זה שהעיר הזאת היא, כאילו לא אגיד שיש פה פשיעה או משהו, אבל פרצו לי לבית פעמיים, כן? פעם אחת מהחלון שברו, ופעם אחת ניסו לפרוץ מהדלת, ממש שברו את המנעול וזה. הנה זה המקלט, אז הוא מאוד רחוק כמו שאתם רואים. אז בקיצור, מה שאני אומר זה, הבית שלי, הדירה שלי, נכנסו פורצים וגנבו תכשיטים מהבניין, מהבית. ופעם אחת שברו את הדלת, לא הצליחו לפתוח אותה, למה יש לי גם דלת בעייתית, קשה מאוד לפתוח אותה, אבל שברו ממש את המנעול וזה. פעמיים פריצות, אז זה חיסרון מאוד גדול, אבל לא יודע אם זה קשור לעיר, לשכונה, כי תכל'ס זה נחשב שכונה טובה בבאר שבע, אבל זה מה שקרה. עוד מעט עכשיו יהיה איזה עצירה ואני אצלם ממקום אחר. בואו תסתכלו על עוד יתרון בשכונה שאני גר בה. זה פארק A, מי שמכיר, בשכונה A. בערך 10 דקות נראה לי הליכה מהבית שלי. איזה פארק יפה, תסתכלו. אז זה כאילו מקום הטבע כמעט היחיד בעיר שלי, שככה אני מרגיש. אין לנו כל כך הרבה טבע, בכל זאת אנחנו גרים במדבר. יש אולי עוד 2 פארקים בכל העיר, זה פארק הילדים ויש פארק אגם, מי שמכיר, ליד איקאה. אבל חוץ מזה אין עוד מקומות עם טבע בעיר. ואני בן אדם שמאוד אוהב טבע, אז זה כאילו, אפשר להגיד גם חיסרון, שבשבילי זה לא מספיק. אני אוהב ים, אני אוהב ממש טבע. נגיד אבא שלי גר באשקלון ושם יש לך ים, יש לך שם פארק לאומי, ופה בעיר באר שבע בשבילי לא מספיק. אז אני תמיד יוצא לנסיעה לעיר אחרת בשביל לראות טבע, כי טבע זה מרגיע אותי. אבל זה נראה לי אחד המקומות היותר יפים שיש בעיר באר שבע. זה היתרון. אם לדבר על עוד חסרונות, אני כבר לא אצלם את הכבישים, כי אני כל הזמן נוסע בדרך אחרת.
אבל מי שמכיר את העיר באר שבע, יש פה פקקים בבוקר, אז ואני גר במקום די בעייתי. בשביל להגיע להתנסות שלי שהיא ברמות, אני צריך לנסוע בבוקר ויש הרבה פקקים. יכולת אני אראה את הבית ספר שלמדתי בו. בינתיים תסתכלו, הנה הפארק. בואו נתחיל ישר עם עוד יתרון. קיצור, זה מתחם כושר. מי שמכיר, זה ליד הגרנד, גם בערך 10 דקות הליכה מהבית שלי. ותסתכלו איזה מתחם כושר טוב. אני בדרך כלל מתאמן פה, יש לי מתקן יותר קרוב לבית, אבל אני מעדיף להתאמן פה. אני יוצא עם חבר שלי, והנה זה, כמו שאתם רואים, זה ליד הגרנד. אז גם הגרנד אפשר להגיד קרוב אליי, גם איזה 10 דקות הליכה, לא רחוק. ופה אני אתחיל עם עוד יתרון, גם בשכונה שלי וגם בכללי בעיר, שיש לנו הכל, כי זה בכל זאת עיר הבירה של הדרום, ויש לך פה מלא חנויות, את כל המתקנים, אם זה דואר וזה, אתם יודעים, הכל יש פה. אבל פה אני גם אגיד חיסרון חשוב שחסר פה לדעתי, לא יודע, אטרקציות, ככה אני מרגיש. יש אולי קצת אטרקציות, אני לא יודע. יש איזה קרח ממש קטן, לא כמו באילת, באולינג, קולנוע, יש פה איזה 3 בתי קולנוע לדעתי. אבל לא יודע, בשבילי זה קצת. כנראה אני יותר טיפוס שאוהב לגור בתל אביב או חיפה, לא יודע. טוב, זהו, סיימתי. מי שהגיע עד לפה, יפה מאוד, מי שצפה בזה.